אז בשלב הראשון אתם רוצים לקנות דירה יד שנייה, ובשלב השני אתם רוצים לקנות דירה יד ראשונה. עכשיו, כשאתם קונים את הדירה הזאת, אתם רוצים לקבל את המפתח כמה שיותר מאוחר, כדי שתוכלו להחזיק את שתי הדירות האלה ללא מס, וכבר תבינו איך עושים את זה. עכשיו, לאחר קבלת טופס 4, כלומר כשהדירה הזאת מוכנה, אתם הולכים לעשות את השלב השלישי, זה למכור את הדירה יד שנייה, את הדירה הזאת, ויש לכם שנה אחת למכור את הדירה. אם לא תעשו את זה תוך שנה, אתם תאלצו לשלם מס רכישה על הדירה הזאת ומס שבח על הדירה הזאת. ולאחר מכן, כשמכרתם את הדירה יד שנייה, אתם רוצים למכור את הדירה יד ראשונה, את הדירה החדשה, ויש לכם שנה וחצי לאחר הטופס 4 למכור את הדירה הזאת. למה? כי אתם צריכים לחכות שנה וחצי כדי שיהיה לכם פטור ממס שבח. אז אם אתם תעשו את כל הדבר הזה ובסדר הזה, אתם תוכלו להחזיק בשתי דירות ללא מס.